אנחנו כאן במיינקראפט עם ליאור וי. היי. טים סקייוורס אינסטנט מוד, אני מאוד חושב את המשחק הזה, סקייוורס והאייפקסל עוד, רק שלא יהיה לנו לאגים, תתפלל. אחי? מה? אחי? מה? מה נשמע? קצת. אתה לוקח את הדברים? כן, שנייה. אני שומע לך צ'סט. טוב. אני רוצה את כל המגנים האלה, ואין לי כוח. אתה לא שומר לי צ'סט? הנה שומע. ויש לי דיימונד סורד, לא דיימונד סורד. מה אתה רוצה? סטון סורד בשארפנס 1, או גולד סורד בשארפנס 2, ואנבר קינג, נו רד, יורים בנו, די, אתה תמות, אשמתי? לא. נורות. לא אשמתי. טוב, אני אעשה לך מגן. מה נשמע? קח. מה אתה עושה? קח. לא, זה הדיימונד סורד שלי. די, תביא את הדיימונד סורד. לא חשוב, נדבר על זה אחר כך, אחי. די. אחי! בוא! יש שם עדיין מוצר מקושפת, יאללה, יש לך, זה? כן, יש לי בלוקים, שמור עליי. מה? יש! ניצלתי. קפוץ. תביא את הדיימונד סורד, מה, אתה דפוק? קח. נו, מהר. אחי, יש לך דברים בשבילי? תודה, אחי. אחי, זה... אתה לקחת שם ארמור. אין לי ארמור. לקחת משם מלא ארמור, דפוק. בוא נבנה אליהם, נעשה כאילו אני... אמבוש, החוקים. הלו, תזוז שנייה. שנייה. what the fuck. תמות. טוב, רואים שהוא לא טוב בפישינג רוד. אחי, תן להם לקפוץ, יש לי כדור השלג. סע. בוא נרשום להם. קם. שהתרשמתי קם. אחי, זה... וואי, כמה איזה דפוגים הם. נשבע לך. הם נובי. נה. תעיף אותם. אחי, תן להם. תראה מה עשיתי. ת. כמון, ביג'ס. אחי, הם שתי בנות. שמתי לב. אנחנו בטים כבר, למה אחי, שאנחנו... תעשה כאילו טים איתם. הנה! אוקיי, אני הורג את השנייה. אוקיי, אני לא. אומן, הרגתי אחד. באתי לעזור. יש! אני עם חצי לב, אחי. תגיד תודה, מן. אחי, חצי. וכך, יש לי מגנים. אבל אחי, הייתי בלי מגנים כמעט, זה לא הוגן. ראית איך באתי לעזור לך? חצי לב, אחי. יש לי 2 קילים. הם באים אלינו עוד אחד. אבל הם נובים השניים האלה. אני מת, אחי. נו בוא. אני לא יכול, אחי, אני עם חצי לב. ירו עליי ביצים. נו בוא. אוקיי, אני שומר פה. יש לו גלימה של פוקימון. אחי. הנה, אחי, הוא נלחם איתם. אוקיי, תן שהוא יריב איתם. אחי, אנחנו עכשיו קוצים עליו, אחי. לא, כן? חכה, אני לא רואה אז פוקימון, קופצים. חכה, יש לי לאגים. אחד מת. שאני הבנתי. אחי, אין להם חיים! חכה, אבל אני לא רואה כלום, יש לי לאגים. וטמבל. what the fuck. קש, איזה מזל יש לי. אחי, איזה מזל. טמבל. לעזרה. ניצחנו. מה, לא הרגתי אותו? לא. ניצחתי! ייי! ניצחנו. ווי ווינרס. אני מקום ראשון בקילים, ביץ'. אני כל כך מהלך אחי, בסקייוורס. זה בגלל שאתה קריצן ולא אוהב את... ראית איך באתי לעזור לך? לקחתי לי את כל הארמור. כן, שנייה שלי. תבוא קמצן. שנייה, אל תשגר. בסדר, נו. אתה... סרטון? כן. אתה ממשיך אותו? כן. טוב, טוב. אנחנו נוצרים, נחזור לכם מתי שהמשחק יתחיל. וחזרנו אליכם למשחק. המשחק השני והאחרון נראה לי, כן האחרון. כי המשחק הקודם היה לנו ממש טוב. צילמת את המשחק הקודם? כן, צילמתי ועוד איך. אוף. טוב, בינתיים אתה תשחק פה, אני הולך להרוג אנשים. מה? לא, נפלתי מהעולם. אני ראיתי את זה.
זה קרה נו, טופסטריק. זה באמת, זה קרה לטופסטריק, נשבע לך. אחי, אל תפרסם אנשים. אנשים, מה נשמע? אחי, אתה יודע שאם אתה יורה חץ, מקודם נכון ירדת חץ וזה לא עבד לך? לא! גם לך יש בור. אני יכול לחסום לך, אחי. די, למה? ראיתי אותך! טוב, אני חוסם לך, אחי. אתה תמות היום. מן. אחי, חסמתי לך 3 חצים. לא. בוא נראה אותך. אוקיי. אאוץ', איך הוא כמה חיים עובד לי? האקר. זהו, נגמר לו החצים. באמת? פאק יו. הנה, עכשיו באמת נגמר. אאוץ'. אוקיי. זהו, אין לו, אבל אין לי חיים. אחי, אין לו חצים. אחי, גם אין לו חיים. כסבל. אחי, תנוב. איך אין לו חיים? היה לו מלא HP. נראה כאילו יש לו 2 HP. נראה. ראית כמה ארמור היה לו? אחי, תנוב. אבל זה לא מצחיק. אני לא איתך, תשגע. אני שלח יודע! אותה. לא נכנסתי, הטמבל! אתה טמבל. נכנסת? כן. יופי. איך יא מגיע, אנחנו באמצע סרטון! מה אתה רוצה, אחי? אני יותר בחיים לא מצלם איתך. אחי, זה מהכלבה שלי. איזה שקרה. יואו, אני הולך ישר לאמצע, בסדר? למה? לא, זה לא הקיט הזה. וואי, אחי. הקיט, לא נכון. נו, מה, תנוב. אוקיי, סע, יש לי. מה? בוא כבר, בוא, אין לך חרב. יש לי. גם לי יש. אבל יש לי את החרב. אחי, תן להם, מסכנים. אחי, אני נותן להם. זוז. אחי, מסכנים. תודה. טוב, סע, אני קופץ אליהם. אללהו אכבר. אללהו אכבר. איזה דפוק. יש! יש! אאוץ'. נפלתי בעולם. יש לי ריג'ן. אחי, נפלתי מעולם. יש לי ריג'ן, אחי. אחי, הם ניצחו אותך. באמת הם ניצחו אותך. לא, עברתי קיל. יש לנו נראה לי, כן, עוד משחק אחרון. למה? כי ככה בא לי. מה, זה מקריאה, התוכנה שלך קורסת? לא, יש לנו 10 דקות להקליט את הקודם. שיט, נכנסתי לנורמל. למה 10 דקות רק? נכון. התרעתי. I believe I can fly. טוב, אני אעשה. רגע, בוא, סיימנו. אוקיי, סיימנו את הפרק. בוא, נו, אחי. בוא, חמוד. זהו, משחק. לסוף הפרק, בוא. מה נשמע? תיכנס לפריים, חמוד. אוקיי, אז זהו להיום, החברים. תשלים את המשפט, יא מטומטם. זהו היום, חברים. יאללה. יאללה, ביי. תנו לייק וסאב. יאללה. סיימתי. יש לי עוד שיפ.